יש אני יודע ש... לא משנה, כל אחד ינקוט עמדה בסוף. יש אחד שיגיד אני יודע שיש משמעות, יש אחד שיגיד אני יודע שאין משמעות, יש אחד שיגיד אני לא יודע אם יש או אין משמעות. אבל מה כולם הסכימו? שיש ואין בשני דברים שאין. מה שאני טוען זה שמי שרוצה את האמת, כאילו באמת, אז שילך להנחת הסוד הבסיסית. מי אמר שיש הבדל בין יש לנו? מה זה הבדל הזה בין יש לנו? ומי שלא עושה את זה, יכול להיות שהוא ייתקע עם איזה אמת שתגרום לו בשפה שלנו לאבד את השפיות. למה? כי אם אתה תחפש את האמת, יכול להיות שאתה פתאום תגלה אמת שהיא לא פופולרית, ואז אתה תאחז באיזה משהו שהוא לא פופולרי, ואז אתה תשתגע. נגיד שאתה תשאל את עצמך, האם מה שאני רואה, האם זה נכון? יכול להיות שתגלה שזה לא נכון. וזאת האמת שלך, שזה לא נכון. עכשיו, ואז תשתגע, אבל אתה השתגעת לא כי הגעת לאמת, אתה השתגעת כי הגעת לאמת שקרית. כי עצם זה שאתה אומר, זה לא נכון, אין פה כלום, זה עדיין הנחת יסוד שיש הבדל בין יש להם. ולא משנה איך לסובב את הגלגל, אני מנסה לחדד פה משהו, לא משנה איך לסובב את הגלגל. כל מה שאתה מחפש את האמת, זה תמיד מבוסס על הבדל בין יש להם. מי שרוצה את האמת המוחלטת, צריך להגיד, לא אכפת לי אם יש או אין. לא משנה מה אם יש או אין. אני רוצה לדעת אם יש הבדל בין יש להם. אז ביום יום במשחק, אתה מחפש את האמת. יש קיר או אין קיר, הרמזור, יש ירוק או אין ירוק. זה ביחסי. אבל אם אתה רוצה את המוחלט, אתה לא יכול להיתקע, להגיד, אני מחפש את המוחלט, אני רוצה לדעת אם אני צריך או לא צריך. מי אמר שיש הבדל בין צריך ללא צריך? מה אתה אומר? אולי במקום לבדוק את השאלות של האם יש משמעות או אין משמעות, אולי לבדוק למשל את המילה בכלל, מה המשמעות של המילה הבדל? זה אותו דבר, לבדוק מה ההבדל בין יש להם, זה כמו לבדוק מה המשמעות של המילה הבדל. המילה עצמה הבדל, מה זה הבדל? מה זה הבדל? יש לי פה יותר פשוט להבין. אתה באמת לא מבין את המילה הבדל? יש למילה הבדל משמעות עבורך? יש למילה הבדל משמעות. יפה, כי מה זה הבדל? לא דומה, נכון? שונה. יפה. אז זאת אומרת שאתה מבדיל בין דומה לשונה. אני אומר, אולי שם לחקור, אולי יותר קל... אבל זה אותו דבר, אני מסביר לך, זה דבר. להגיד הבדל זה בעצם להבדיל בין דומה לשונה, זה אותו דבר. אתה אומר, יש הבדל בין יש לאין, אז כאילו אתה אומר, יש דומה ויש שונה? זה מה שאתה אומר? יש הבדל, אין הבדל. גם המילה הבדל מבוססת על יש ואין. יש הבדל, אין הבדל. אם יש הבדל, זה הבדל, אם אין הבדל, זה דומה. אבל זה גם לא כל כך משנה, איך תקרא לראשון? מבחינתי רק שהוא יהיה הראשון. מבחינתי תגיד, הנחת יסוד הבסיסית היא ההפרדה לא בין יש לאין, אלא בין דומה לשונה. זה לא אכפת לי איך תקרא לזה, לא משנה לי איך תקרא לזה. מבחינתי רק שתגיע לראשון בשרשרת. כן, אבל אתה מדבר על משהו... ואפילו אם אתה אומר לצלך, יש הבדל בין יש לאין או אין הבדל בין יש לאין. אתה עדיין תקוע עליה, יש הבדל או אין הבדל, אתה יודע, ויש או אין, יש, אין, אין, יש. אבל אתה בעצם מתכוון למשהו שהוא מחוץ להגדרה הזו, כי אתה באיזשהו מקום אומר אין הבדל בין יש לאין, אבל הכוונה שלך זה לא שאין הבדל בין הטלוויזיה לכיסא. לפסות את זה למה הכוונה שלי. כי מנקודת, באמת מסוים, אין הבדל בין הטלוויזיה לכיסא. אני לא מתכוון להגיד שאין הבדל, כי אם אגידו... יש הבדל. אז לא לזה אתה מתכוון, שאתה אומר אין הבדל בין יש לאין. אתה מתכוון למשהו אחר. לתפיסה אחרת, זה לא תפיסה שתגיד לך, אוקיי, אין הבדל בין כיסא לטלוויזיה. קרה לך פעם שאמרת, בוא נחפש את האמת? קרה פעם קטע כזה? לגבי משהו? קרה פעם? כן, קרה. יפה, ומצאת את האמת? מצאתי את האמת היחסית. ואז נוצרה לך עוד שאלה אחרת, נכון? ועוד שאלה אחרת, ועוד שאלה אחרת. אני אומר כזה דבר, הדרך לצאת מהלופ היא על ידי זה, שכשאתה שואל את עצמך מה האמת, תברר שדבר בסיסי, האם אני באמת מחפש את האמת, או שגם כשאני שואל מה האמת, אני מניח הנחות יסוד כלשהם. זה הכל. גם כשאתה שואל מה האמת, אתה תמיד מאמין במשהו. בוא פעם אחת תנסה לשאול מה האמת על הכל, על כל האמונות שלך. או מזווית אחרת, בוא פעם אחת תנסה לברר מה האמת בלי להאמין בכלום. כאילו, בוא תשאל מה האמת, אל תאמין בכלום, ואז תנסה לראות מה תהיה התשובה. לא להאמין לעיניים, לא להאמין לכלום כלום. למה? כי אם אתה אומר, אני מאמין בזה ובזה ובזה, ועכשיו בוא נבדוק מה האמת. אני מאמין שהתורה נכונה, בוא נראה מה האמת.
אני מאמין שהתורה לא נכונה, בוא נראה מה האמת. אתה אף פעם לא תגיע לאמת, כי אתה בודק מה האמת לפי אמונה מסוימת. זה לא אמונה, אני רואה כיסא. אם אתה רוצה לנסוע לים בשבת, זה טוב או לא טוב? אז אם אתה מאמין בתורה, אז זה לא טוב. אם אתה לא מאמין בתורה, זה טוב, נכון? אבל זאת האמת. אז אם אתה מאמין שתורה לא נכונה, אז אתה אומר, כן, אני, למה לא לנסוע לים בשבת? ביררתי, זה טוב. אם אתה מאמין שהיא נכונה, ביררתי, זה לא טוב. אבל אתה לא באמת ביררת את האמת, כי אתה בודק את האמת עם אמונות. בוא, אל תאמין בכלום, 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 ואז תברר אם זה טוב לנסוע לים בשבת או לא. עכשיו, מה זה לא להאמין בכלום? בכלום, אפילו להגיד אני מבדיל אם יש או אין, גם זה אמונה. אל תאמין בכלום, אפילו לא שיש הבדל בין יש לאין, ואז תנסה לברר את האמת. עכשיו, מה שיקרה זה שכשאתה לא תבדיל בין יש לאין, אתה גם לא תצטרך לברר את האמת, כי לא תהיה לך שום שאלה. אם אתה לא תבדיל בין יש לאין, אתה לא תוכל אחר כך להגיד, טוב, בוא לא נבדיל בין יש לאין, ואז נשאל את השאלה. בשנייה שלא תבדיל בין יש לאין, באותה שנייה, חלקיק שנייה, אלפית שנייה, שנייה, לא משנה, בו זמנית, לא יהיה לך יותר שאלות. זה לא ואז נברר מה האמת. כי אם אתה לא תניח שום הנחת יסוד, גם לא תהיה לך שום שאלה, וזה בעצם התשובה, שכשאין הנחות יסוד גם אין שאלות. או במילים אחרות, התשובה היא שכל הנחות יסוד, כל השאלות נובעות מהנחות יסוד. מה אתה רוצה להגיד? אמרת שזה שנייה, זה משהו רגיש? לא קשור, לא קשור. מה אתה רוצה להגיד? זאת אומרת, אם אתה מבין כל התהליך הזה עד הסוף, אז אתה יכול להפסיק את כל החיפושים שלך ברגע הזה. נכון. יאללה, אני הולך הביתה. אבל מה יש לך לחפש בבית? אין לי מה לחפש, אני הולך שם, מישהו מחכה לי. מחכה, אתה מחפש את מישהו מחכה לך. זאת אומרת, נשאר פה, לא לעשות כלום, פסיבי, זהו. הכיסא אומר, סיימתי את החיפוש, אני הולך, או סיימתי את החיפוש, אני נשאר? אין הרבה. אתה יכול להגיע, אז אם מגיעים בעצם לאיזה מקום, שאתה לא בטוח בכלום. אתה בשכל מגיע לאיזה... אבל אתה חייב להבין את זה. אם אתה לא בטוח בכלום, אז עדיין יש שאלות. בן אדם קם בבוקר ואומר, אני לא בטוח בכלום, אני לא יודע מה לעשות, לא בטוח בכלום. כי אתה לא בטוח בכלום, אז כאילו אני יודע שאני לא בטוח בכלום. אז זה לא מוחלט. אם אתה לא באמת לא בטוח בכלום, גם אין שאלך שאלות. כשאתה קם בבוקר... ואתה לא בטוח בכלום. נגיד שיש בן אדם שרואה את החיסרון והיתרון שיש בכל דבר, נניח. ואז, שזה לא מדויק, בוא נלך אחרת. בן אדם שמנסה לראות את החיסרון שיש והיתרון שיש בכל דבר, אז הוא קם בבוקר ואומר, אני כבר לא יודע מה לעשות, לא יודע לעבוד, לא לעבוד, לאכול או לאכול. עכשיו, אם הוא רע לו מזה, סימן שהוא לא באמת רואה את החיסרונות והיתרונות שבכל דבר. למה? הוא כאילו בטוח במשהו, ואז זה בקונפליקט עם זה שהוא לא בטוח. הוא אומר, אני יודע שאני צריך לעשות משהו עם עצמי, רק אני לא יודע מה. אני יודע שאני מאוד לא רוצה שיהיה לי רע, רק עכשיו בגלל שאני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע איך למנוע את הרע. אז הוא לא באמת עד הסוף לא בטוח בכלום. אם אתה לא בטוח בכלום באופן מוחלט, אז מה אתה שואל בכלל? כאילו, מה אתה רוצה? מה השאלה? איך יש לך שאלה? אתה לא בטוח בכלום, אז מה השאלה? איך יש לך שאלה? בשביל לשאול שאלה צריך להיות בטוח במשהו. יש לי שאלה. כן. אני אנחנו בכל זאת חיים. אני... חי, יוצא, אני צריך לעשות החלטות. תעשה, תחליט. אוקיי. Okay. עכשיו, אם החלטתי דבר שהוא לא טוב, וזה גרם לי רע. החלטתי את הדבר שהוא לא טוב? עבורי. גרם לי רע. אז זה שאני יודע שאין הבדל בין יש לאין ובלה בלה בלה. זה לא עוזר לך. זה לא עוזר. אני צריך להמשיך, לפעול, לחיות, לעשות דברים. נכון. אז איך זה עוזר לנו כל השאול? זה לא עוזר. אז בכל זאת, מה אני עושה? מה אני צריך לעשות? אתה צריך שזה לא יהיה בלה בלה בלה, אתה מבין? אמרת, אם אני יודע את זה, בלה בלה בלה. אם זה בלה בלה בלה, זה לא עוזר. אם אתה הולך לפגישה עם מישהו סיני, ואתה יודע לדבר בסינית, בלה בלה בלה. אז אתה יכול לנהל איתו מסע ומתן בסינית? לא, אבל אם אתה באמת ידע סינית, זה יעזור לך לנהל פגישה בסינית. אוקיי, אז מה זה אומר? מה אני צריך לעשות? כדי לצאת ולהיות חכם יותר. להיות כן עם עצמך. כשאתה אומר, עשיתי דבר שהוא טעות, אמרת טעות או רע, מה אמרת? לא טוב. עשיתי דבר לא טוב. אתה מדייק בזה, זה רק לא טוב, זה גם לא טוב, מבית מסוים זה לא טוב. לא טוב, זה אומר שזה לא עזר לי, עשיתי טעות וזה לא עזר לי. מי החליט שזה טעות? אולי זה לא טעות?
ככה נראה לי. נכון? כן. אבל מי אמר שזה האמת? בקיצור, אם אתה מאמין לדברים, האמת לא כל כך יכולה לעזור לך. אם אתה תתחבר אליה ותחיה אותה, אז היא תעזור לך. אוקיי, אולי זה החלק הקשה מכל העסק הזה. בסדר, עלית על החלק הקשה של הפאגן. זה החלק הקשה, כל השאר זה החלקים הקלים. שתבין, הרבה יותר קל לחפש, נדייק, הרבה יותר קל לך כרגע לחפש מה האמת בכל רובד, חוץ מלבדוק אם יש הבדל בין ישלן. הכל קל, אתה יכול לבדוק, אתה מוכן, הכל אתה יכול לחשוב, חוץ מדבר אחד. שתבינו, זה כמו שאומרים למישהו, לוקחים איזה ישות, מישהו, אומרים לו, תקשיב, אתה מצווה עליך, כאילו חובה עליך להבדיל בין יש להן, אתה תמיד צריך להבדיל בין מה שישנו למה שאיננו, אתה חייב להבדיל בין זה לזה, אתה כל כך תבדיל בין זה לזה עד כדי כך שאתה לא תעלה על דעתך את האפשרות שאין הבדל בין יש להן, ועכשיו לך תשחק. עכשיו, בתוך המשחק הזה אתה יכול לחפש את האמת, לא לחפש את האמת, להאמין, לא להאמין, לרצות, ללכת, לבוא, מה שאתה רוצה, הכל תעשה. אבל יש לך, תבינו, יש מציאות, יש מציאות, אנחנו בתוך מציאות. המציאות יצרה את הבן אדם, ויש כאילו מחסום, יש כאילו משהו שהמציאות עשתה שלא תוכל לפרוץ אליה. כאילו כמו גג כזה, שהמציאות אומרת, זה, תקשיב, עד כאן אתה, מכאן והלך זה אני. זה ההבדל בינך לבין המציאות. זאת אומרת, יש את המציאות. מה גורם לך לא להרגיש שאתה המציאות? מה גורם לבן אדם לא להרגיש שהוא אלוהים? זה שהמציאות עשתה לו גבול, זה שיש כרגע גבול במוח שלו, שהוא מבדיל בין יש להן, זה מה שגורם לו שהוא לא יהיה המציאות. זה כאילו ההבדל בין, בין האמת של המציאות לבינך. זה ההבדל. בשנייה שאתה לא תבדיל בין יש להן, באותה שנייה התודעה שלך הפכה להיות המציאות. אז יש בעיה או אין בעיה? מצד אחד... תלוי את מי אתה שואל. לא, אבל אני מסביר עוד פעם. זה כמו מטריקס כזה, שאומרים לך, כאילו מתכנתים אותך למשהו מסוים, ועכשיו, אם היית רואה שתכנתו אותך לזה, מי תכנת אותך? אתה תכנת את עצמך, תוכנת באופן אקראי, תוכנת מעצמו, לא תוכנת, כן תוכנת, זה לא נושא עכשיו. יש תכנות כזה כרגע. עכשיו, אם היית רואה את התכנות הזה, אז כל יום מה היית עושה? אם נגיד הוא זורקים אותך לכלא, אבל סגרו את הדלת ומשאירים אותך ליד הדלת, מה היית עושה כל הזמן? נותן מקום בדלת, עד שאתה נופל, אתה קורא משהו, אוקיי? מה, אז הוא הכניס אותך לכלא, אבל הרחיק אותך מהדלת לצד השני. עכשיו אמרו לך, לך צורב פה, ואם אתה רק תתחיל להתקרב לדלת, פתאום יהיה זאבי מפלצות, לא יודע מה, אתה אומר, עזוב אותי, מה צריך ללמה, עזוב, בוא נמשיך נסתדר פה בפנים. עכשיו, מה קורה לבין שמתחיל לחפש את האמת, מתחיל לראות, לבדוק מה קורה סיבו, פתאום מתחיל לקס לחרדה, לחץ, פחד, אימה וכו' וכו'. גם התרגשות, אבל גם כאבי ראש, אוקיי? למה? כי זה כאילו, אתה הולך לפרוץ את המנגנון. עכשיו, מה יש בדלת האחרונה? בדלת האחרונה, כאילו שאם אתה כאילו פותח אותה, זהו, יצאת החוצה לגמרי, זה שהמוח שלך מבדיל בין יש להן. המערכת הפעלה שלך תוכנתה, הבסיס, להבדיל בין 0 ל-1, יש ואין. זה הכל. זה שהמוח שלך לא מבדיל. זה שהוא מבדיל. זה שהמוח שלך מבדיל, זה הבסיס. זה כאילו, זה מה שגורם לך להיות חיים. אתה פותח את הדלת ויוצא. לא, אם אתה יוצא, אז גמר, זה כבר משהו עולם חדש. אבל זה שאתה מבדיל, זה ברבי נחמן, זה נקרא, הוא אומר, יש 10 ספרות בקבלה, אז רבי נחמן מסביר את זה ככה, יש לנו אין סוף, מתחתיו יש כתר, מתחתיו יש חוכמה. רבי נחמן אומר, מה שמבדיל בין החוכמה שלך לאין סוף זה הכתר, כתר זה גבול שהוא לא נותן לך להכיל דבר מפוחו. זה הכל, אתה לא מסוגל. זה שאומר, רבי נחמן. כן, והוא אומר שאתה צריך לבעוט עם החוכמה בכתר ולנסות להגיע לאין סוף. ואיך להגיע לזה? על ידי שתעשה מצוות בשמחה. שזה אומר, אם תנסה להיות שמח, אז אתה בעצם תנסה לראות תמיד הטוב, תנסה לראות הטוב, תנסה להבין את המהות, את המטרה, את המהות של היש ואין, משהו כזה, תהליך כזה. מה אתה רצית להגיד? מה שאמרת מקודם לגבי ה... נגיד בהלכה שאני עושה את כל התהליך, כן. בודק את האמת בלי אמונות, בלי יסוד, כן. אתה לא צריך בלי הנחות יסוד, יש הנחת יסוד אחת, אם זה בלעדיה לא תלך שאלה, ואם זה איתה, תהיה מתייב לשאלה. אז נגיד אני מגיע ל... אני תכף שם לבעוט כאילו בכתר, להגיע לאינסוף כאילו, להגיע לאינסוף. עכשיו השאלה היא כאילו, אם נגיד אני מגיע לשם, אוקיי? אז מה האפשרויות שיכולות לקרות לי כשאני מגיע לשם? איפה זה לשם? לגבול? לגבול, כן. אני יכול להישאר שם ולהישאר, אני יכול להישאר... יכול לקרות לך מלא דברים. מה זאת אומרת, מה יכול לקרות אם תגיע לשם? לא הבנתי את השאלה. מה קורה כשמגיע לשם? אין שאלות ומה עוד? אחרי שיצאת מהגדר או לפני? אחרי.
אחרי זה, אחרי. אין מה לדבר על זה עכשיו. זה כמו, מה יקרה אם אני לא יודע כלום? לא יודע מה יקרה, מה יודע מה יקרה. זה לא רלוונטי, מה אני אגיד לך? אני יכול להגיד לך הרבה דברים, והם יכולים להיות הגיוניים או לא הגיוניים באותו מידה. תגיד. אם יש לי חדר בגודל של 0 על 0, ואני יכול להכניס לתוכו משהו, אז אם אתה תקבל את הנחת הסוד הזאת, אני יכול להכניס לתוכו מלא דברים. אני יכול להגיד לך, מה אתה רוצה שאני אספר לך, אני אספר לך, כאילו זה סתם סיפור, מבחינתך כרגע זה סיפור. אני יכול לספר מלא סיפורים. ספר. מה יש לי לספר? סיפור. אין מה לספר, זה הכל. כאילו אני רוצה להבין מה ההבדל בין זה, שאין עוד שאלות, לבין... זה לא האמת שאין עוד שאלות, זה לא האמת, גם זה לא האמת שאין עוד שאלות. הכוונה שמצד השכל שלך כרגע אין עוד שאלות. מה שאתה קורא לזה שאלות, זה נגמר. אבל עוד פעם, אבל גם אין תשובות, וגם אין טוב, וגם אין רע, וגם אין רצון, ואין רצון. זה משהו אחר, לא יודע, יכול להיות שיש שאלות, אבל זה כמו משהו אחר. אולי זה שאלות שאין הבדל בין שאלה לתשובה. אולי זה יש לך רצונות, אבל אין הבדל בין רצון לאין רצון, או לרצון למילוי. אולי עדיין יש לך חיסרון, אבל אין הבדל בחיסרון ליתרון. עכשיו, מה זה אומר? כאילו, זה כבר לא אומר כלום. כאילו, אני יכול להגיד לך מה שאני רוצה, וזה יישמע הגיוני באותו מידה. אם אין הבדל בין יש לאין, זה כבר לא משנה מה אני אגיד אחר כך. אני רק אומר שעל פי השכל שלנו כרגע, זה נראה שאם תגיע לשם, לא לך שאלה. זה מה שאמרתי. אני הסתכלתי על הבדל בין יש לאין, אז האין שלי זה גם יש. זה נכון. זאת האמת. אני רק מסתכל על יש. איך אני בכלל יכול להגדיר בכלל מה זה אין? כי רק אם הגדרתי אותו בכלל רק אמרתי עליו משהו, חשבתי עליו, זה כבר יש. כאילו אין זה בכלל לא קיים אצלי. אתה צודק, דיברנו על זה קודם. לא הייתי. אבל אוקיי, אני יודע, אבל אני אומר משהו אחר, במקום לנסות להבין אין או יש... אני לא יכול להבין אין, אם הבנתי אותו, הוא כבר יש. אתה גם לא יכול להבין יש מוחלט. בסדר. תסתכלו משהו מעניין. בן אדם לא יכול לחשוב על אין מוחלט, כי אם זה רק אין, אז מה זה אין? אבל בינן גם לא יכול לחשוב על יש מוחלט, כי אם יש משהו שהוא רק, כאילו אם היש היה ממלא את הכל, גם לא היה אין, ואז גם לא היה משמעות ליש. אם היש היה ממלא את הכל, עד כדי כך, עד כדי כך שלא היה אין, אז גם לא היה יש. לכן גם כשאתה אומר יש, אתה מתכוון, אבל גם אין, וגם אין, אז גם יש. תקשיב, תנסה להבין. הנושא הוא אחר, אם אתה מחפש את האמת בכל נושא, ואתה רוצה לחפש את האמת המוחלטת, תבדוק מה הנחת היסוד שעליה לא הטלת ספק. הנחת היסוד? הנחת שיש חיפוש. לא, אבל החיפוש קיים. רגע, כי אולי אין חיפוש. אבל לא. רגע, כי אולי אין חיפוש. כי אולי אין חיפוש. כי אתה חושב שיש משהו אחר. יש לך הנחת היסוד שיש משהו אחר. הנחת היסוד הבסיסית בכלל שאתה חסר. ולא מלא. ולא משהו. אז אני טוען שגם אם אתה תגיד, החיפוש מבוסס על זה שיש הבדל בין יש חיפוש לאין חיפוש, נגיד, הוא אומר, החיפוש מבוסס על זה שיש חיפוש. אולי אין חיפוש? וואלה, הנה, הטיל ספק, אבל מה האמת? שאתה עדיין מבדיל בין יש חיפוש לאין חיפוש. בסוף אני מבדיל בין משהו למשהו. יפה. אז אני אומר כזה דבר, אפילו, שמת לב, נגיד, אומר, החיפוש מבוסס על זה שיש חיפוש, אולי אין חיפוש. אולי אין מה לחפש, אולי אין. אבל בשום וריאציה אף אחד לא אומר את האין הבדל בין יש לאין הזה. אין חיפוש, יש חיפוש, אין מה לחפש, יש מה לחפש, אין אמת, יש אמת, יש אמת מוחלטת, אין אמת מוחלטת. הכל זה מתחיל ביש ואין איכשהו. אני לא יודע מה האמת, יש אמת. בגלל שהמוח עכשיו בנוי ככה. זהו, אז ראינו לנסות את זה לנטרל. תחשוב שיש אלוהים, זה כמו שכאילו... אלוהים אמר לאדם הראשון, אל תאכל מעץ הדעת, אז זה עץ הדעת לצורך העניין. אז אתה אומר כאילו להסתכל, כאילו להסתכל, כאילו בלי להפריד, כאילו ראייה שלמה? מה זה ראייה שלמה? לא ראייה, אני מנסה להגדיר את זה באמת, ברור שזה... אני לא אמרתי להסתכל בלי להפריד. כאילו בסופו של דבר, הקיום שלך יהיה קיום שלם, אין כאילו הבדלה. כי אם המוח שלי בנוי, כאילו בדואליות, יכול להסתכל, יש שחור בגלל שיש לבן, יש טוב בגלל שיש רע. אם היה רק רע, לא הייתי יודע מה זה רע, זה בעיה קיים. זאת אומרת, יש דברים שאני יודע שאני יודע, יש דברים שאני יודע שאני לא יודע, ויש דברים שאני לא יודע שאני לא יודע, שאין מה להספיק גם בכלל, לא קשור אליי. אוקיי, אז? אז עכשיו, כל העניין הוא, כל החיים שלי, אני שלי וכל... אני אמרתי משהו אחר, אם פעם תחפש את האמת... נוצר דרך זה שאני מבדיל. תקשיב, אם פעם תחפש את האמת, תבדוק על איזה הנחת יסוד זה מבוסס,
ותטיל ספק בהנחת יסוד הזאת. ואם עדיין תישאר לך שאלה, תחושה של חיסרון, מה שזה לא יהיה, סימן שיש עוד על איזה הנחת יסוד. זה כל מה שאמרתי, ואני מגלה לכם גם מהי. שאתה מבדיל בין יש להן, גם אם תגיע למסקנה שאין חיפוש, שאין מה לחפש, שיש מה לחפש, שהחיפוש בתוכך, שהחיפוש מחוץ עליך, שהאמת נמצאת בנו, שאנחנו אלוהים, שאנחנו לא אלוהים, שיש אלוהים, שאין אלוהים, שאלוהים זה הכל. לא משנה מה תגיע למסקנה, לא אכפת לך תקרא לה, אתה מבדיל בין יש להן. אבל אגב, יש לי פה פרדוקס. כי אם האין שלי הוא גם יש, אז בין מה למה אני מבדיל? בין דברים יחסיים. בסדר, נו. אז אני אומר, תמצא משהו שאתה מבדיל, תגיד, אוקיי, אני רואה, יש כיסא, אין כיסא, אוקיי? מה ההבדל בין יש להן? אולי זה אותו דבר. עכשיו, זה משהו שהמוח לא יכול לתפוס אותו. המוח שלך יכול לחשוב על הכל חוץ מזה שבאותו מקום, באותו זמן, יש ואין משהו מסוים. אם אתה תרגיע שאני עכשיו סתם דוגמה, אני יכול, כאילו, נגיד, יש כיסא, מה זה כיסא? זאת אומרת, זה הכל אני יכול כאילו לפתוח את זה ולצמצם את זה, שבא לי. תקשיב. מה עושה נוכל שרוצה למכור לך מוצר? הוא ייתן לך לשאול אותו, הוא יעדיף שלא תשאל אותו שאלות, אוקיי? תגיד לפעמים שאלות, תקנה את המוצר וזהו. עכשיו, אם הוא יותר מתוחכם, הוא ייתן לך לשאול הרבה שאלות, חוץ למה שהוא רוצה שלא תשאל. אוקיי, עכשיו, המוח לצורך העניין, עכשיו, קראנו לו נוכל, לצורך העניין, זה גם אפשר לקרוא לזה צדיק, שרוצה שתהיה קיים, הוא לא רוצה לחשוף לך מידע, אפשר לעשות בזה במלא מילים. אבל במטאפורה של עכשיו, המוח מה אומר? המוח אומר, תקשיב, מה שאתה רוצה תשאל. אתה רוצה לברר מה עשוי הכיסא, סבבה, אתה רוצה לטוס לירח, סבבה, אתה רוצה לחקור מתמטיקה, פיזיקה, הכל תחקור. המוח אומר, תחקור את העולם. אבל מה הוא אף פעם לא נותן לך לעשות? לחקור אותו. איך זה המהות, זה אי אפשר לבדוק. וכמו שהדת אומר, נהיה, אי אפשר לבדוק את המהות של אלוהים, המוח אומר, אתה לא יכול לבדוק אותי. כאילו, אותי אל תבדוק. לבדוק מה שאתה רוצה, אותי אל תבדוק. אז אתה בעצם לא יכול לדעת האמת. שימו לב, אף שום מוח בעולם, מוח אנושי, לא יכול לחשוב באותו מקום, באותו זמן, נקודה אחת של מקום ורגע אחת של זמן, שיש בו דבר ויפוכו. אתה לא יכול. אתה לא יכול לדמיין שבאותו מקום, באותו זמן, יש ואין נקודה שחורה. לא יכול להיות. באותו מקום, באותו זמן, יש ואין נקודה שחורה, זה לא יכול להיות. יכול להיות מלא דברים, יכול להיות שאתה לא יודע מה יש שם, אבל לא יכול להיות שיש ואין בו זמנית. זה כאילו הגבול, זה הלימיט של המוח. זה הלימיט, זה הגבול, זה הקצה. אם תפרוץ את זה, משהו חדש. לא תפרוץ את זה, אתה תקוע בתוך הגבול. זה כמו כלוב כזה גדול, שאומרים לך, לך, תעשה, תבנה, תעשה, מה שאתה רוצה תעשה, הכל, תשאל שלא, תטיל ספק, מה שאתה רוצה תעשה. זה הגבול שלך, זה אסור לך לצאת, אתה לא יכול לצאת, אם תצא אתה תושמד. האם אתה מספיק סקרן, אמיץ, מרדן, מספיק סובל, מספיק אתה לא רוצה להיות בכלא, לא יודע מה, לא משנה איך נקרא לזה, אתה הולך לדלת ויוצא החוצה, ומה יהיה, יהיה. אולי לא יהיה כלום אחר כך. לא משנה, אבל אתה יוצא החוצה. אחרי שאתה יוצא החוצה, סיפור חדש. אני כבר לא מבין. משהו? זה הכל? אני כמובן כמה אני מסתכל על יש ואין, על הנקודה. תקרב טיפה. הגענו לצוואר בקבוק, כמו שנקרא, יש ואין, בסדר? הגענו, התמקדנו בעניין הזה שאני מבדיל בין יש לאין. מבדיל בין משהו למשהו, אני קורא לזה. הכל מתחיל מזה שאני, יש שאני מבדיל. עכשיו, זה שאני מבדיל זה כאילו הנחת יסוד בכלל שכאילו שיש הבדל. עכשיו, איך אני כאילו מתחיל כאילו לשבור את הנחת יסוד שיש הבדל? אז עכשיו אני... תנסה לחשוב אולי אין הבדל בין יש לאין. תנסה לחשוב על זה. בסדר. גם הגעתי גם... תנסה לדמיין בו זמנית, פרקטי, תנסה לדמיין בו זמנית, מקום מסוים שיש ואין בו דבר מפוכו. נגיד כך, נגיד בלטה, סתם מקום וזמן, תדמיין שבאותו מקום יש כיסא, אתה יכול לדמיין, כן, אתה יכול לדמיין שיש שם פיל ורוד, אתה יכול, אתה יכול לדמיין שאין פיל ורוד, יכול, אתה יכול לדמיין שיש ואין פיל ורוד בו זמנית, תנסה להתאמן על זה, זה, תתאמן על זה. מה זה אומר? אתה נסה לחשוב על זה, הוא שאל מה לעשות, נסה לחשוב על זה. עכשיו שנייה, אם אגב... ואז המוח שלך יגיד לך, אבל זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? כי הוא רוצה להגדיר את זה. הוא רוצה להגדיר את הפיל ואת הכלב באותו מקום. אבל אז אין פיל וכלב. תקשיב לי, כשהמוח... או פיל או כלב. לא, פיל וכלב זה עוד יכול להיות. אז יש פיל, תחשוב דבר והיפוכו, לא פיל וכלב. נגיד פיל ואין פיל. באותו מקום, באותו זמן. באותו מקום, נו כן. אבל הפרדוקס הוא פה. שבגלל שהמוח שלי עובד על תפיסה, כאילו הוא צריך להגדיר, אז הוא מגדיר כלב, הוא יודע מה זה. הוא יודע כי יש לו את האין כלב. עכשיו, כשאין כלב, אז אין משהו אחר. אבל אם אתה שם את שתיהן, אז
על מה המוח שלי יעבוד. תנסה לחשוב על זה קצת. איך הוא יעבוד? הוא לא יכול כאילו להכין את זה בכלל. הוא חייב לעבוד. איש שקוף. המחויב שלך שהמוח חייב לעבוד? אז כאילו... מה המחויב שלך? זה כמו שאין שאלה. אין לי מה להסתכל. אוקיי, אז תעשה את זה, אז לא תהיה שאלה. למה אין מה להסתכל? תסתכל על זה, למה לא? למה לא? שמה? אני מתחיל באותו מקום ובאותו זמן. יכול להיות כל דבר, יכול להיות הכל. תקשיב, אתה, המוח שלך נקרא צמצום. בסדר? הוא מצומצם. מחוץ למוח שלך יש אין סוף. הרעיון זה לקחת את האין סוף ולהכניס אותו לתוך הצמצום. איכשהו תכריח, זה כמו שאתה הולך למקום בשווה שווי, צריך להמשיך אלוהות לתוך צמצום. ואתה צריך לקחת את האין סוף, להכניס אותו לתוך צמצום. את האין הבדל בין יש לאין הזה, איכשהו להכניס אותו לפה. איכשהו תכניס אותו לפה. תכניס טיפה אחת, סיימת את המשחק. זה המטרה, זה המטרה. כל השאר אתה יכול לעשות מה שבא לך. אתה רוצה להאמין באלוהים, תאמין, אתה רוצה להאמין על תמיד, רוצה דתי, מה שבא לך תעשה. זה לא משנה כל כך, תהיה לך חיסרון, יתרון, לא משנה. תהיה בגיהנום, גנן, זה לא משנה איך שובב את זה. עכשיו בואו נתמלל לזה עכשיו מילים, כאילו לפי סדר מסוים. מקום וזמן, שיהיה בו גם יש וגם אין. באותו מקום, באותו מקום, באותו זמן, שיהיה גם יש וגם אין. בואו נחלט את זה יותר, במקום הקטן ביותר ובזמן הקטן ביותר. הגדר, הקטן ביותר, לא מקום מסוים, לא, לא. המקום הקטן ביותר והזמן הקטן ביותר, שיהיה בו את היש והאין של אותו דבר. לא יש ואין שונים. אבל מה זה הקטן ביותר? זה נגיד המוח, כאילו... אתה תדמיין נקודה, אתה תדמיין רגע. אבל גם בזה נסתתר משהו. אתה מבין? אתה אומר כאילו להגיע למצב שפעם מותים בין יש לאין. אבל כשאתה אומר קטן ביותר, אז המוח, כאילו, אצלי במוח יש כאילו קטן ביותר, אבל... הוא לא משהו אחר. בדיוק. אני מסכים איתך, לא, אני רק באתי להגיד, שלא אגיד, אוקיי, הצלחתי להכניס באותו בלטה, יש ואין משהו. כי הוא פה הכניס את היש, פה הכניס את האין. לא, לא, באותו... לא, לא, שהם יישבו כאילו כמו התפוס, שהתפוס גם יהיה פיל. לא, בדיוק שלא. לא, לא, שהתפוס יהיה אין תפוס. לא, לא התפוס יהיה פיל, עזוב, תפוס זה פיל, זה לא בעיה. נעשה פיל בצורת תפוס, תפוס בצורת פיל. נקרא לו תפו פיל, בסדר, לא משנה. תכניס משהו שהוא תפוס וההפך של התפוס. לא יש תפוז ואין משהו אחר, לא, לא, קח לי את אותו יש... נגיד שהכנסתי טוב ורע לאותו מקום. לא. גם לא? טוב ורע לא סותרים. מה, זה לא ההפך? לא טוב, זה לא ההפך של רע? טוב מוחלט ורע מוחלט. אבל תודה, אל תביא לי מילים שאתה יכול להגיד... אבל טוב מוחלט ורע מוחלט, זה אותו דבר. זה מה שאתה חווה. צהוב מוחלט ושחור מוחלט, זה אותו דבר. אז? כל משהו שהוא מוחלט, או טוב מוחלט, או יש מוחלט, או כלום מוחלט, זה אותו דבר, מה זה זה? זה 100% וזה 100%, כל 100%, בסוף זה 100%. תקשיבו, ברבי נחם מסופר שהוא ניסה להיות צדיק, ואז כאילו השטן בא אליו ואמר לו, אני מוכן לוותר לך על הכל, אני מוכן לתת לך שלא לך שום תעבוד, שום כעס, שום זה, שום זה, שום זה, חוץ מדבר אחד. ואז רבי נחם אמר לו, אנחנו נעשה הפוך. אני מוכן לוותר לך על הכל, חוץ ממה שאתה לא מוכן לוותר לי. זה בדיוק הפוך. זה הכל. למה? כי הוא היה הכי טיפש, הכי חכם, הכי יעיר, הכי... לא משנה מה נקרא לו. זה השיטה. אתה אומר למוח, מה אתה רוצה, אני לא... מה שאתה מוכן לתת לי, אני לא רוצה. אני רוצה את מה שאתה לא מוכן לתת לי. למה הוא לא מוכן לתת לי? שתחשב על דבר במפוחו, בו זמנית. זה הוא לא מוכן לתת לך. אתה אומר למוח, תקשיב, אני הפסקתי לחקור את מה שאתה מוכן שאני אחקור. אני רוצה לבדוק מה אתה לא מוכן שאני אחקור, את זה אני רוצה לחקור. עכשיו, מי אומר כזה דבר? מי שנמאס לו לרוץ במעגלים. אם לא נמאס לך לרוץ מעגלים, תמשיך לרוץ. לא, אני לא רוצה יותר את המעגלים, אני רוצה לסיים את המעגלים. אוקיי, אז עכשיו זהו, לא מעניין אותי כבר יותר מעגלים. אני רוצה, מה לא נתנו לי? לשם אני הולך. איפה הדלת שאמרו, אין כניסה וחסום, שם אני רוצה, שם להיכנס. אני רוצה לחדד, מה זה דבר היפוך? אם אני אומר תפוז, ואין תפוז. יש תפוז ואין תפוז. זאת אומרת, כאילו, יש תפוז ואין תפוז, זה דבר היפוכו. טוב ורע זה לא דבר והיפוכו? אני לא יודע, תלוי מה אתה מגדיר טוב ורע, אני לא יודע. אני רוצה כאילו להבין מה זה דבר והיפוכו, באיזשהו... מה שאתה לא יכול לחשוב עליו זה דבר והיפוכו. אבל אם אני לא יכול לחשוב על מה זה... אתה יכול לחשוב על טוב ורע ביחד? אה? אתה יכול לחשוב על טוב ורע ביחד? אז זה לא דבר והיפוכו. אתה יכול לחשוב על זה או לא. אם תגיד שלא, אז זה כן, אז זה דבר והיפוכו. אם אתה יכול לחשוב על זה, אז זה לא. תבחר משהו שאתה לא יכול לחשוב עליו. אבל כל דבר אני יכול לחשוב עליו, כי אתה אומר, תפוס ואין תפוס, גם אני יכול לחשוב על זה. באותו מקום, באותו זמן? באותו מקום ובאותו זמן? כן. לא, לא יכול להיות, כי אם יש תפוס זמן, אני יכול לחשוב על זה.
יפה, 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 יפה. תפוס שקוף. זה מה שקורה. לא. תפוס שקוף. אבל מה שעכשיו עלה לי... זה תפוס או אין תפוס? תפוס שקוף. מה שעכשיו עלה לי, כאילו, משהו מעניין. לא, אבל מה, אתה אומר תפוס שקוף, זה גם תפוס וזה גם שקוף. יש הבדל בין תפוס שקוף למלפפון שקוף? לא, אז כי זה אין, נכון? אז לך ליש. יש, אז תשים את האין. שקוף ולא שקוף בזמנית. מה שעכשיו שאני אמרתי תפוס ואין תפוס, פתאום אמרתי רק שנייה, פתאום אני רואה כאילו שאני חש תפוס, מה הכוונה? אני כאילו יש לי כאילו תמונה של תפוס. יפה, עכשיו תשים את התמונה של אין תפוס באותו מקום באותו זמן. אל תגיד לי שאתה לא יכול, כי אין דבר כזה לא יכול. זה השאלה, מה זה תמונה שלנו? אז אני רואה שאני כל פעם כאילו מן קופץ. סתם ריק. טיק, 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 טיק. לא, לא, אז אנחנו צריכים באותו רגע שתחשוב על שניים. תמיד, זה הגבול של המערכת שלך. אוקיי. כמה שאתה כאילו מחפש את האמת, אבל אתה מוגבל. אני יודע שאני מוגבל. זה כמו אומרים למישהו, תחפש את האמת, אבל סוגרים אותו בתוך חדר. אז איך תראה איך למצוא את האמת? הוא סגור בחדר. השאלה היא כזאת, אם המנגנון מוגבל, זאת אומרת, כי הוא יודע כאילו רק דואליות, אתה פה אומר, בוא נסתכל על דבר בתור כאילו, בלי כאילו ההפך שלו, להסתכל עליו ככה. יפה, את זה תעשה. תקשיבו, יש רכבים, נגיד, שהרכב מוגבל ל-200 קמ"ש, 250 קמ"ש. אבל זה מגבלה אלקטרונית, אם תוריד את המגבלה, הוא יכול להמשיך עוד, נכון? אותו דבר, המוח שלך כאילו מוגבל, לא, לא, יש לו גבול, הוא לא יכול לחשוב, אין אפשרות. אין אפשרות לחשוב על דבר היפוכו, אין אפשרות לחשוב על לפני ואחרי בו זמנית, אין אפשרות לחשוב על שני הפכים בו זמנית, אי אפשר לחשוב. רבי נחמן מסביר, זה חמישה דברים, אתה לא יכול לחשוב על אין סוף בבת אחת, אתה לא יכול לחשוב שיש הבדל ואין הבדל בו זמנית, שזה בסופו של דבר הכל מתבסס על יש ואין. עכשיו, אתה צריך את ההגבלה האלקטרונית הזאת להוריד. איך? איזה? ללכת למוסך נקטור. בוא נגיד לכם, הגענו לסבבה. אם אתה תרצה, אני אסביר לך איך, אני אסביר לך איך. אם אתה תרצה, אז קודם כל אתה תשב ליד הגבול, שם אתה תשב. תשב בדיוק ליד הנקודה ותחשוב, תחשוב, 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 עד שהיא תיפרץ. רבי נחמן אמר על בת המלך, שהבת מלך הלכה לאיבוד, עבדת בת מלך. הוא אמר, איפה היא נמצאת? הר של זהב ומבצר של מרגליות. עכשיו, איפה יש הר של זהב ומבצר של מרגליות? אין דבר כזה. שם היא נמצאת. ולמרות ששום חיה ושום ציפור ושום רוח אמרה אין, שם היא נמצאת. ואיך הוא הוציא אותה? כתוב, הוא לקח לו איזה מקום, כתוב צריך לשום שכל כדי להוציאה. אתה צריך להפעיל את השכל, זה חידת היגיון, יש פה חידת היגיון. המציאות אומרת, אם תפתור את החידת היגיון הזאת, היא תתחתן איתך. הבנו? המציאות אומרת, יש איזה חידת היגיון, אם תפתור אותה, היא תתחתן איתך. יש משהו שאתה יכול להגיד לאחרונה. החידת היגיון אומרת, תנסה להבין איך המנגנון הזה עובד. בוא תנסה להבין מה יש מחוץ, אז חידת היגיון. סבי, מה זה האין והיש האלה? למה אני לא יכול לחשוב על יש ואין בו זמנית? מה קורה פה? זה החידת היגיון שלך. עכשיו, כל השאר זה משחקים, זה שאלות התשה, שאלות הטעיה, כל סיפורים. אני יכול להגיד כאילו משהו יותר קל? נו? לחשוב כאילו, למה אני לא יכול לחשוב על תפוז וקלמנטינה כאילו ביחד? אתה יכול? זה קצת יותר כאילו עם צורה בשביל. לא, אני בכוונה לוקח את הקשה יותר. אבל אולי זה יהיה לי יותר, יש לי כאילו יותר משהו ללביש עליו. לא אכפת לי, אתה רוצה פעם, אחר כך תגיד לי למה אני לא נותן את הפתרונות הקצרים? אני אומר לך, זה הפתרון הסופי, עכשיו אתה פעם הולך בדרך ארוכה. אתה שם לב, אתה מנסה להעריך את הדרך? לא, אבל זה יכול להיות כאילו יותר סולמות. אתה רוצה פעם סולמות? אתה אומר לי יש, אין, יש, אין, אני מסתכל על יש, תקשיב, היום אנחנו מדברים, זה אותו דבר כמו יש, אבל איך אני מבדיל, כי צריך להיות אין כדי שאני אבדיל משהו. היום אנחנו מדברים על הדרך הקצרה, דרכים ארוכות יש בפעמים אחרות, הלאה, אתה. זה אפשרי בדרך, אם אני לא מאמין את המוח, אז גם שואלת, אומרת, רגע אחד אני יכול לעשות את זה? אם תשאל את זה, אתה יכול במכה אחת לדלג על הכל, אתה יכול לוותר על הכל, תשאל את זה וזהו. לא צריך מעבר לזה כלום. זהו. בוא תנסה להבין את זה אפילו, רק תנסה להבין את זה. זה הבסיס של הכל, זה הבסיס של המערכת. למה נגיד דבר כזה, כמו שאפשר... יש את כל הסרטים האלה שאתה נגיד פתאום מתעורר ואתה בתוך קובייה. אתה מתעורר ואתה מגלה את עצמך בתוך איזה מקום סגור. אותו דבר, אתה מתעורר, אני, כאילו נגיד אני, זה סוג של, אני קיים. אבל אתה בתוך מקום סגור, אתה לא יכול, עכשיו הוא יחלך, צחק, יש בחדר מה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול לצאת מפה. מה זה לצאת מפה? לראות מה יש מחוץ עליך. אתה לא יכול לראות מה יש מחוץ עליך, כי אתה מוגבל לחשוב על יש ואין, אז תמיד או שזה אני או שזה לא אני, ואז אתה לא יכול לחוות את האין הבדל בין אני ללא אני. כי אם זה אני, אז אני לא יכול לראות את מה שיש מחוץ לאני ולא אני. אז אתה אומר,
אני לא יכול לעמוד מחוץ לאני ולא אני, כי אם זה מחוץ לאני ולא אני, אז זה כבר לא אני. אז אתה אפילו לא יכול לראות את עצמך בחוץ. הוא לא משנה מה אתה עושה, אבל אתה בתוך המבוך, אתה לא יכול לראות את זה בחוץ. אז ארון אומר, בוא תנסה להגיד לו, אני חייב לראות את עצמי בחוץ. פעם אחת רוצה לצאת החוצה, לראות אותי מבחוץ. ומה מונע ממך לצאת החוצה מעצמך ולראות את עצמך בחוץ? זה שהמוח שלך מבדיל בין יש להם. מבדיל בין רוצה ללא רוצה, מבדיל בין טוב לרע, מבדיל בין יש לי חשק לאין לי חשק, זה אותו דבר. אפשר להגיד, מבדיל וזהו? מבדיל. מבדיל וזהו. אז הקוביה היא פה, אתה בתוך הקוביה, הקוביה זה המוח שלך, אתה מוגבל לחשוב את המחשבות, כאילו יש לך מחשבות וסיפורים ורגשות הכל, יש לך גבול, את הגבול הזה אי אפשר לצאת. אז אני אומר לך מה הגבול. זה תפקידי, עכשיו אליעד הוא בתפקיד שאני שומר לך מה הגבול. יכול להיות שאני מלף אותך, יכול להיות הרבה דברים, אבל לפי המשחק פה כרגע, אני אומר לך מה הגבול. במקום שתחפש 50 שנה איפה יוצאים מהקובייה, אני אומר לך, תקשיב, יש יציאה, זה השנה שצריך לישון, זה הפסוורד. תגלה את הפסוורד הזה, יצאת ערוץ הלא, אתה תמשיך להשתורף פה, זה הכל. אם אתה בתוך חלום, אז אם תתעורר בנו, אתה תהיה בתוך עוד חלום. תתעורר בנו, תהיה בתוך עוד חלום, תתעורר בתוך עוד חלום. רוצה לצאת מהלופ הזה? דרך אחת, מה ההבדל בין ישלן? האם יש הבדל בין ישלן? זה הדרך לצאת מכל הלופים במכה אחת. אז מה שאתה אומר, אני צריך לשאול את עצמי, להסתכל, לדאוג, מה ההבדל, כאילו, לנסות לפצח את ה... אבל תנסה לפצח את זה ברמה שתהיה מסוגל לחשוב על יש ואין בו זמנית. זה המדד. שתוכל לחשוב בראש שלך, באותו שנייה, תוכל לחשוב, יש לי כסף, אין לי כסף. באותו שנייה, אבל. באותו שנייה. לא בשתי שנייה, באותו שנייה. המוח שלי צועק אצלי ואומר לך, מה לך, אני אתעסק עם זה? אל תתעסק עם זה, תשאר פה. אל תתעסק עם זה. השאלה, אבל זה לא כמו הקטע של למה, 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 למה. לא, מה זה קשור? ממש, לא, הכוונה, אותו רעיון, שעד שבסוף תבין שאין בך שאלה כזאת. מה אתה רוצה לזה? גם זה לא נכון. אם אתה תשאל למה, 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 אתה תבין שאין תשובה, אתה לא תבין שאין שאלה. בסדר, בסדר. לא, בסדר, אתה כאילו מסתכלת את זה יותר. אחד בדק את הבנק הרבה פעמים, ראה שיש לו מינוס, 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 זה לא נהיה פלוס, נכון? למה, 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 אין תשובה. זה לא פתאום מה, אין שאלה. הבנתי, בסדר, זה. השאלה אם זה לא איזה... אתה הבנת? כן. השאלה אם זה לא עוד איזה כאילו להסתובב סביב, סביב הזנב שם. כדי להבין משהו. בוא ניתן תשובה. בוא נניח, נגיד, שאתה תנסה... בוא נגיד שאתה עכשיו תשב שלושה ימים רצוף, ותגיד, אני עכשיו שלושה ימים, אני מנסה לחשוב על דבר מבוכו בו זמן. זה מה אני עושה עכשיו. רוצה במוח שלי לתפוס מחשבה בהפך של הבו זמן. אני רוצה לחשוב, יש לי ואין לי משהו בו זמנית. אבל באותו רגע לחשוב את היש ואת היש, בוא נניח שלא תצליח, בסדר? אחרי שלושה ימים אני אשאל לך, תגיד לי, מה אתה חושב? יש הבדל לחשוב על יש ואין, יש אפשרות לחשוב על יש ואין בו זמנית? בוא נגיד, תגיד לי, לא, אין אפשרות כזאת. בטוח שאין אפשרות, אומר, תקשיב, ישבתי שלושה ימים, אני יודע, נתתי את כל כולי, אין אפשרות לחשוב על יש ואין בו זמנית. איך אתה בטוח 100%, תגיד לי, כן, זה אני בטוח, מה שאפשר להיות בטוח, אני בטוח, נגיד, אוקיי? אני אגיד, אוקיי, אם אתה כל כך בטוח בזה, זאת אומרת שאתה בטוח שתמיד יהיה חסר משהו. כי אם אתה לא יכול לחשוב על הדבר ועל האין שלו בו זמנית, זאת אומרת, תמיד יהיה חסר משהו. אם תמיד, עכשיו, אם אתה תבין שאי אפשר לחשוב על, אם אתה תשתכנע, תשכנע את עצמך, שאין אפשרות לחשוב על דבר מבוכו בו זמנית, זה בעצם תשכנע את עצמך שתמיד יהיה חסר משהו, ואז גם כן יהיה לך טוב, יותר טוב. כי כל דבר, מה אין בו? את ההפך שלו. כל דבר אין בו את ההפך שלו. הסיבה שבסופו של דבר חסר לך תמיד משהו, זה בגלל שבסופו של דבר בדברים חסר את ההפך שלהם. כשאני אגיד דבר משהו טוב, אז אני חושב רק על הטוב באותו רגע? אתה חושב שאתה מתכוון? בסופו של דבר, לא משנה מה יש לך. אני אגיד לך, תביא לי רשימה מה אתה רוצה. נביא לך את הרשימה, אתה תרגיש שחסר לך משהו. אז אתה תביא לי רשימה אחרת, נביא לך יהיה חסר לך, נביא לך רשימה אחרת יהיה חסר. עכשיו, לכאורה, למה תמיד חסר לך? אני מגלה לך סיפור, חול שהוא לא נכון, נכון. כן, נכון, מה הסיפור שאני מספר? הסיפור שאני מספר, אתה יודע למה בסופו של דבר אתה אף פעם לא מרוצה? כי לא משנה מה מביאים לך, חסר בזה את מה שלא הביאו לך. לא, זה תמיד יהיה ככה. לא. אפילו אם אני אהיה אלוהים, אז יהיה חסר לי להיות לא אלוהים. אם אתה תהיה מה שאתה קורא אלוהים, יהיה חסר הרבה דברים. נדבר על מישהו אחר. עכשיו, למה תמיד חסר לך משהו? כי כשאתה אומר, יש לי, אז זה לא אין לי. יש לי בית, אז זה לא אין לי בית. אבל תאר לעצמך שהיינו, ותגיד, אין לי, אז תגיד, וואלה, איך בא לי שאומר לי בית? אין לך בית. אבל חסר לי עכשיו שיש לי בית. לא משנה מה אתה תבקש, תבקש אתה רוצה בית, בית, אתה רוצה אין בית, אין, מה שאתה רוצה. אבל תמיד אם מביא לך את האין, יחסר לך את היש, מביא לך את היש, יחסר לך את האין. אוקיי. יפה. הדרך היחידה לצאת מהלופ הזה, היא על ידי שאין הבדל בין יש ואין. עכשיו, אם אתה תהיה בטוח שאין אפשרות לחשוב על יש ואין בו זמנית, זה בעצם להיות בטוח שתמיד יש חיסרון.
עכשיו, אם אתה תמיד תהיה בטוח שיש חיסרון, אז אתה גם, אז אתה גם כן, לא, בוא נניח שזה לא באופן מוכלל, אתה גם כן תגיע לסוף המשחק. כי אם אתה תמיד בטוח שיש חיסרון, אז אתה גם כן לא תרוץ יותר מדי מהר, וזה כבר הכל לקבל פרספקטיבה אחרת, אם תרוץ בכלל. עכשיו יותר הבנתי. מה הבנת? רק אמרת שאני, זה יותר התחבר אליי. שלא משנה מה שלא יקרה לי, אני כאילו, תמיד אני יהיה חסר, למי יהיה לי כסף, יהיה חסר לי עוד יותר כסף. ומי יש לי אהבה, אז יהיה חסר לי חופש. אני לא אמרתי זה, אבל נניח. זה מה שאני הבנתי. תמיד יהיה חסר לי משהו. תמיד יהיה חסר כאילו, האפר שלו, את האין. כאילו, את האין שלו. אז כאילו פה, עכשיו יתכנו יותר לקבל את האבן של האין. אם יהיה לך כסף, יהיה חסר לך יותר כסף. אבל אם יהיה לך הכי הרבה כסף, יהיה חסר לך את האין כסף. אין כסף, נכון. זה ההבדל. הסיבה ש... ופה עכשיו הבנתי את הקטע קצת יותר את האין. אם אתה חולה, חסר לך להיות בריא. אם אתה תהיה רק בריא, חסר לך להיות חולה. אבל יש חסרות שלא מפריעים. וזה מה שאמרתי עכשיו עניתי לו על זה. אם יש לך משהו באמצע, אז לפעמים אתה רוצה יותר ממנו, לפעמים אתה רוצה פחות ממנו, אבל אם יש לך משהו בקצה, אתה רוצה את ההפך שלו. ככה אתה מתוכנת במערכת. עוד פעם. אם יש לך מישהי, אתה רוצה שתהיה יותר כרצונך, אבל אם היא תהיה רק כרצונך, אתה רוצה שהיא תהיה לא כרצונך. אני מסביר עוד פעם, המוח שלך מתוכנת. מי אמר שזה נכון? תבדוק. לא, אני אומר לך מה אני טוען. אני טוען כזה דבר, אתה תמיד רוצה משהו שונה ממה שיש לך, זה הגיוני, אי אפשר לרצות מה שלך, רוצה משהו שונה, נכון? עכשיו, מי, למה אתה תמיד רוצה, כי קיים וכולי, הבדלים וזה, עכשיו. יש לך שקל, אז או שתרצה להיפטר ממנו, או שתרצה שיהיה לך שני שקל, אוקיי? אבל מה יקרה שיהיה לך הכי הרבה כסף בעולם, את כל הכסף שבעולם, אתה תרצה שלא יהיה לך כסף. אתה תחוש, מה ההוכחה שמה ש... אתה תוכל לראות או לחוות שמה שאומר זה נכון, רק שתגיע לקצה. אם תצליח לדמיין שיש לך את כל הכסף שבעולם, אתה פתאום תראה שאתה רוצה שלא לך כסף. אם אתה עכשיו תדמיין שיש לך את כל הכוח שבעולם, אתה פתאום תראה שאתה רוצה להיות חלש. אם תדמיין שאתה רק בריא, אתה פתאום תרגיש שאתה רוצה להיות חולה. עכשיו אתה אומר, למה שאתה רוצה להיות חולה? איזה היגיון לי לרצות להיות חולה? תדמיין שאתה בריא ב-100%. למה זה בריא ב-100%? שהוא לא צריך לאכול, לא צריך לשאול בריא. אם אתה בריא עד הסוף, אין לך שום מחלה, יכולים לראות בך, לא יקרה לך כלום. בריא, טוטלי. לא מת. רוח לא יכולה לפגוע בך כלום. אתה תראה שאם אתה תרגיש כזה דבר, אתה תגיד, מה זה, אני כבר רוצה להיות חולה, מה זה, לא קורה לי כלום. אני צריך משהו שאני רוצה שמשהו יפגע בי, אני רוצה שמשהו יעשה לי רע. שתמיד חסר לי ההפך. אני שם לב שמסתכל, כאילו, מסתכל. לא, אבל אם יש לך מיליון, אתה רוצה, חסר לך אין מיליון או חסר לך 2 מיליון? כאילו, אם אני מסתכל על הקצה, תמיד נסתכל לי ההפך. יפה, אם אתה מסתכל על הקצה, יפה. עכשיו, אם אתה באמת תבין את זה, אז אתה תבין שכשאתה רץ לקצה, אתה בעצם תכף צריך לחזור הפוך. למה אתה רץ לשם, תכף צריך לחזור אחורה. אבל אם אני לא רץ לקצה, ויש חיסרון מסוים וחיסרון אחר, אוקיי? לא כאילו את מה שאמרת, כסף ויותר כסף, אלא כסף ו... לא יודע, משהו אחר. ואת הכסף, אני אומר, פה אני מוכן להתפשר על החיסרון, שיהיה לי את החיסרון הזה, אבל בשני אני רוצה את ה... מתפשר בלב שלם או לא בלב שלם? בלב שלם. אז אם אתה מתפשר בלב שלם, זה כמה משנה מה יש לך. למה? זה גם את הספר מה פעמים. אם אתה בלב שלם מוכן לקבל חיסרון אחד, מה אכפת לך להוסיף עוד 3? אתה בלב שלם מוכן שהפיל שנמצא פה, אתה בלב שלם מקובל עליך? ואם יהיה פה עוד 100 פילים כאלה, גם מקובל עליך? עכשיו, לעומת זאת האבק שנמצא פה, נגיד, מקובל עליך? כן, אתה מוכן שיהיה פה עוד 1,000 אבק? לא. כי זה לא בלב שלם. בלב שלם פירושו, תביא כמה אתה רוצה, לא מפריע לי. עכשיו, למה? שביום יום אף אחד לא חושב על זה. מי חושב על זה שכשיהיה לו את מה שהוא רוצה, הוא ירצה את ההפך? מי חושב על זה בכלל? אף אחד לא חושב על זה. אתה אומר, אני אשיג ויהיה לי בסדר, אבל למה? אתה עוד הגעת לאיפה שרצית. כשתגיע לאיפה שרצית, תראה שאתה רוצה את ההפך. דרך כלל, מישהו שמגיע למה שהוא רוצה, אז הוא רוצה עוד. נכון, למה? כולו הגיע לקצה שם, כולו הגיע לקצה. הרי אם תחליט מה אני רוצה, תחשב לך, מה אני רוצה, אני רוצה את זה ואת זה, אני רוצה חופש. אל תרוץ על מה מידה, נגיד אתה רוצה חופש, אני רוצה חופש אולטימטיבי לקנות את כל מה שבא לי. שב עם עצמך בבית 3 ימים, במקום לנסות לחשוב על דבר מפוחו, תחשוב על משהו אחר, הנה, תרגיל אחר. במקום לשבת בבית 3 ימים לחשוב על דבר מפוחו, שב 3 ימים, תפנטז, מה אתה רוצה שיהיה? תפנטז ותדמיין ותחווה ותרגיש, תדמיין שיש לך חופש. ועוד חופש, ועוד חופש, ועוד חופש, וחופש אולטימטיבי. תדמיין הכל, שאתה חופשי בהכל. אתה מה זה חופשי בהכל? פירושו, שאתה רוצה לעבור דרך קיר, אתה עובר. ועבור דרך, הכל. אתה רוצה להיות עכשיו בסין ובסין. דמיין של אלוהים, נו. עכשיו אתה בסין. הכל. 100%. אפילו שאתה לא מרגיש שחסר לך משהו. הכל. פתאום תראה שאתה מתחיל להתגעגע.
לחסרונות, אתה אומר, וואלה, המון זמן כבר לא חסר לי כלום, אני רוצה שיהיה חסר לי משהו, אני רוצה שיהיה נגד רצוני, ואז אתה תגיד לך מה זאת אומרת, אבל עד שהגעתי לפה אני צריך לעזור הפוך, ואם אתה תבין את זה, אז אתה תגיד, רגע, תעשה סטופ, אז למה אני מנסה להתקדם לשם, אם בסוף אני רוצה להיות פה? מה עשינו בזה? אז אני יכול להתמקד בעצמי, ואז אני אסבול בעצם הקיום שלי. לא, ואז אתה תבין שהסיבה שאתה תמיד רוצה את ההפך, זה כתאמר, רגע, איך אני יכול לצאת מהלופ שאני רוצה את ההפך? אולי אם לא יהיה הפך, אני לא רוצה את ההפך. אבל תמיד יש הפך, דבר והיפוכו, דבר והיפוכו. אני אומר, רגע, אבל מי אמר שיש הבדל בין זה להפך? אולי יש לי כוח אינסופי ואין לי כוח בכלל, זה אותו דבר. ואם אני מגיע למסקנה שזה לא משנה איפה שאני אהיה, תמיד אני... תמיד, איפה שאני לא אהיה, זה יהיה חיסרון. בהיבט מסוים זה נקרא שגם נגמר המשחק, אבל זה לא כל כך האמת, כי להגיד תמיד יש חיסרון וזה לא באמת שלם, זה תמיד רע לך. בהיבט מסוים, אני אומר שהדרך לצאת מזה, הדרך לצאת מהלופ היא על ידי שאתה מטיל ספק. עכשיו אני אומר עוד פעם, אם תשב עם עצמך ותבדוק מה אתה רוצה ותדמיין שיש לך את זה ב-100%, לא ב-99, 100% יש לך את זה, אבל לא מטרה קטנה, אני רוצה $1,000,000, אני מדמיין ב-100% שיש לי $1,000,000. לא, תסתכל על המהות. למה אתה רוצה $1,000,000? בשביל, לא, תדמיין שיש לך את כל הבשביל הזה, הכל יש לך. אין, הכל, הכל, הכל יש לך. מה שאתה רוצה, הצלחה וכבוד וקריירה, וזה הכל משתחווים לך ברחוב, והציפורים מחייכות לכבודך. שם. האדמה זזה בשבילך, הכל. לא, בהתחלה זה מגניב. כן, עשר דקות. רק בוא נראה מה, יהיה לי משחק. אתה אומר לים סוף, תזוז, אתה רוצה לעבור או תזז. זה מגניב. קצר את זה, אני אלוהים, מה שאני רוצה ישנו. מה שבא לי אני. אבל תמיד, גם אם אתה אלוהים, מה שאתה רוצה ישנו, השאלה אם אתה יודע על זה או לא. כי בשביל לדעת את זה, אתה צריך שיהיה חסר לך. נגיד שאתה אלוהים, ואתה רוצה וקורא, אבל עדיין חווית שאתה רוצה. למה? מה אי אפשר שיקרה? מה אני צריך? מה? העבד צריך לחכות שאני אגיד לו ויעשה, הוא לא יכול לעשות בלי שאני אגיד לו. נכון? נגיד שיש לך עבד שכל מה שאתה אמור לו הוא עושה, 100%. למה אני צריך לקרוא לו? מה אי אפשר לחסוך את השלב שאני קורא לו? מה אי אפשר? למה אני צריך לרצות וזה יקרה? מה אי אפשר שזה יקרה בלי שאני ארצה? אז בוא נשתדרג. וואלה, מעכשיו זה קורה וזהו. אז איפה אני בסיפור? אז נעלמתי כבר, אז מי אני בכלל? אז אני לא קיים יותר. לא, רגע, אני רוצה להרגיש שחסר לי. אתה רוצה להרגיש שחסר לך? מה פתאום? למה שתרצה כזה דבר? אתה מבין? כדי להתרגש, אתה צריך שיהיה לך חסר עוד יותר. כדי להתרגש, אתה צריך חסר לך עוד יותר. אתה אומר, רגע, מה ההיגיון פה? מה, איזה מנגנון זה? אז אם תרצה שלמות, אז אתה צריך לצאת מהמשחק. לצאת מהמשחק זה להטיל ספק בהכל, להטיל ספק בהכל, מי אמר שיש הבדל, אין הבדל, יצא מהמשחק. אתה הבנת מה הבנת? אמרתי שבסופו של דבר, אם אתה מגיע למקסימום שאתה רוצה, עדיין יהיה חסר לך, או אתה תלך לכיוון ההפוך, אתה תרצה להגיע למצב שאין לך. אתה הפעם האחרונה שאתה דמיינת שיש לך את כל מה שאתה רוצה. לא, לא עשיתי את זה אף פעם. אני יודע. אם אתה מדמיין על הסוף... כן, כן, כדאי. יש לך סוף שבוע. תראו, רגע, אם אתה מדמיין על הסוף, אתה לא יוצא מהמשחק גם? אם אתה לוקח קצת אחד על הסוף? מה הגדרה של הסוף? כן, לשאלה מה זה אומר עד הסוף. אני אומר שכל אחד, אני אומר שכל אחד שיבדוק מה הוא רוצה, וידמיין שיש לו את מה שהוא רוצה, ואחר כך יראה מה חסר לו וידמיין שיש לו גם את זה, מה חסר לו לדמיין גם את זה, מה חסר לו לדמיין גם את זה. אם הוא יעשה את זה מספיק זמן, כאילו ברמה שהוא באמת ירגיש שיש לו את הדברים, הוא פתאום יראה שהוא רוצה את ההפך, ואני טוען שמי שיעשה את זה ויראה שהוא רוצה את ההפך, הוא יגיד, אוקיי, עכשיו איך יוצאים מהלופ הזה, ואז הוא יטיל ספק בהבדל בין הדבר להפך, ואז הוא יצא מהמשחק לגמרי, ואז. זה מה שאני טוען. כשאתה יוצא מהמשחק, שנייה, כשאתה יוצא מהמשחק, זה כאילו אתה יודע שיצאת מהמשחק, או שכאילו אין לך... זה נושא אחר, עזוב מה אתה נושא הזה עכשיו. אחרי שאתה יוצא מהמשחק... או שזה כמו אין שאלה, כאילו... אחרי שאתה יוצא מהמשחק, לא אומרים מה קורה אחרי. גם נגיד, יצאת מהמשחק, זה בעיה. אז מה, יצאתי, אני כבר לא פה? האמת היא